אתם יודעים מה זה, אה? זאת המפה מהיומן של סבא של ג'ייק. הלא הוא פריצ'ט הגדול. הנה לכם. אותה מפה שבה השתמשו כדי להגיע לתחנה הראשונה שלהם אחרי שהם ברחו מהפנימייה. אני מדבר כמובן על הבית של רוזנה פיפל. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני עומד פה עכשיו במקום שבו היה הבית שלה. אם אתם יודעים על מי אני מדבר, זה אומר שאתם מאוד מתקרבים למזוודת המאסטר. וזה כבר מתחיל להיות מסוכן, כי מישהו בטעות עוד עלול לזכות בה. טוב, אתם כבר יודעים, אני מקווה, מה לעשות. פיתרו מהר את החידה, אתם כבר כמעט שם, לא? אתם זוכרים? פותרים את החידה, גוגל, כל הסיפור הזה, יש בונוסים, יש פייסבוק. יאללה, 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 לא מחכים לכם. מישהו הולך לקחת את המזוודה, תוודאו שזה אתם.